ההדחה הזוגית המפתיעה של עדן ואינדל רגע לפני הישורת האחרונה של האח היא כנראה הדבר הכי טוב שיכול לקרות להם. בזמן שבבית הסגור בן ואילן עוד רבים על תקציבים, היא ממש לא. התקציב האישי הזוגי שלהם רק הולך וגדל. והנה הם מצלמים קמפיין חדש ביחד. היא מכירה את העבודה מצוין, בשבילו הכל עוד קצת חדש. מה קורה? תצליח לפקוח עיניים? אינדל, שנראה אותך קצת, נו יאללה. תתחיל להתרגל להיות דוגמה. קצת בשוק. כן. ממה אתה בשוק? כל האנשים מסביב. זה יפה הזאת. בחיים לא חושב שהוא ידגמן ועוד בתחתונים. הוא היה בטוח שהוא לא מוריד חולצה היום. בחוף הים בזמן הזה עוד קריר, אינדל דואג לחמם את האישה שלו, הם נזכרו לפרסם תרסיס שיזוף, לא ממש קהל היעד הכי מובן מאליו לדברים האלה, הגימיק כבר בפנים. כשהציעו לנו את זה, קודם כל צחקנו, כאילו זה די מצחיק, אנחנו שזופים והם ביאו לנו שיזוף. זה מצחיק, כאילו הפכתם את ה... נקרא לזה במחות דפקט לאפקט. מסתבר שכתום זה שחור חדש. משהו שלא צריך שום טיפוח זה הזוגיות שלהם. גם בזמן הצילומים והרעיון קשה להם להוריד את הידיים או את המבט זו מזה. ביתי הוא אליי. הלו. אני רואה שאתה כל הזמן לוחש לה באוזן. מה, מה הוא אומר? נעניין. לא עניינינו? סוף סוף את יכולה להגיד את זה. זה שלנו. סוף סוף אין מיקרופון. גם אין מישהו שאומר לנו בלי לחשושים. בסוף השבוע הזוג המאוהב בילה בשכשוכית פרטית משלהם בחופשה זוגית רומנטית בצימר בצפון, עדיין עם המוני עוקבים, הכל מצולם היטב, חופשה זוגית, זה אם לא מחשיבים את האדם השלישי שתעד את הכל. מי מצלם אתכם כל הזמן? כי רואים שזה לא סלפי. מה, אתם מבקשים מאיזה עובר אורח פתאום? לא, באמת שרק בצימר, הבעלים של הצימר, כאילו הסתבכנו ממש, רצינו לצלם את עצמנו אבל לא הצלחנו, אז ביקשנו מהבעלים של הצימר לצלם אותנו. עכשיו רק נשאר להם לבנות את הזוגיות הזו שהתחילה בריאליטי גם בלי כל המצלמות והמיקרופונים מסביב. האמת שזה ממיס לראות זוג כל כך אוהב, שלא לא יכול להרפות אחד מהשני. באמת, כן. זה... התכלס, כאילו אנחנו לא מספרים אף אחד, כל היום דביגי, כל היום חיבוקים, נשיקים. היה לך דבר כזה פעם? לא. בחיים לא. בחיים לא.